בתאילנד. עכשיו אנחנו בדרך ל4 ימים. אנחנו גם נהיה בסירה חמישית שלנו, ושנגיע נפרד. הגענו, כבר התחלנו. הגעתי את דארי! אנחנו עכשיו בדרך לילד שלנו עם הטיול 4. לקחנו סירה פרטית. וזהו, נפרד. תמיד אתם רואים משהו שחור וזה, מגן מים הזה, כאילו חשבון כזה טוב. עכשיו בעיר הראשון אני אעלה פה תמונות סוף הטיול, שנסיים אני אעלה פה כמה תמונות. וזה עכשיו בסירת אנחנו הולכים לישון. ביי! אנחנו בישן שלנו בקייקים. אנחנו עכשיו סיימנו, אני אראה לכם. קצת חשוב כאן, וואי, אנחנו במנהרה. עכשיו היינו בישן שלנו, ועכשיו אנחנו בלך ליח קרוב לרביעי. מה עשינו ביום הראשון? אני לא זוכרת מה עשינו. שני, עשינו קייק. יש נשיה, היה לנו כזה מסעדה, לא יודעת, נראה לי של הודים. וראינו שריפסקים סרטנים בטנטן בים, ואכלנו צ'יפס. כלום שם לא קשר בגלל זה. אבל יש פה נופים מאמנים. זה לזה רוח. אוקיי, לשם אנחנו נחזור שהיינו באיזה מקום של הטלפים, ועכשיו לוקח אותם לאיזה חוף. באיזה ים. עכשיו הגענו לחובה, שכאן אנחנו נשרים. ועכשיו אנחנו רוצים לסוף הסוף. עשינו את הטיול שלנו הבא. יש לנו שוק של חמיר, וזה עדיין לא נגמר הסרטון. יש לנו איזה פסטיבל ענק פסטיבל, אז אני אצלם הכל. אני אצלם שלי מוכנה מה שאני אצלם. ביי. טוב, עכשיו הגענו הזמן לאוכל, אני עושה בצד, כל המספריה. אנחנו באבני, וכבר ראינו בפסטיבל הזה, אני חושבת לך סרטונים, אני אראה לכם סרטונים מטורף שם, אבל אסור שם טלפונים, אני אשאר לפי סרטונים. שעכשיו סיימנו את דברים, האם אתם רוצים נפתח פה ומחר צריכה ללכת, אומרים לה יש מישהו בתאילנד, לא מיקום. אז יאללה ביי!